במימד הזה, מהירות האור שווה למהירות הקול. הברקים והרעמים מופיעים ביחד. שניהם תוצאה ואין להם סיבה. הם מגיעים תמיד ביחד, אבל אי אפשר לקשור אותם זה לזה. בשונה מבמימד הקודם, שאחד הגיע אחרי השני. במימד הקודם, תאומות זו תופעה ספקטקולרית. תאומים נרקמים ברחם יחדיו, אבל יוצאים לחוד. אחד עוקב אחרי השני. תאומים הם שערה מפוצלת, לידה כפולה היא שכפול המעיד על כוונה, על רצון שהוא סיבה, ועל יישום שהוא תוצאה של אותו רצון. כשהתרסק המטוס בתאום הראשון ועדכנו את בוש הבן, הוא בדיוק ביקר בגן ילדים. לקחו אותו הצידה ולחשו לאוזנו. הוא הופתע לגלות וחשב בקול רם איזו תאונה מצערת. רק אחרי שהתרסק המטוס השני בתאום השני, הסיק הבן שהכל היה בכוונה. גם אני נולדתי בכוונה, ודאגו שזה יקרה, והתאמצו הוריי ואימי התמלאה הורמונים, ונקלטתי לצד אחי ויצאתי אחריו. בשיר שגריר תרבות נזכרת לורי אנדרסון, שהיא קראה בספר של דון דלילו, שטרוריסטים הם האומנים האחרונים. הם, היא מספרת מבלי להביע עמדה, היחידים שעוד מסוגלים להפתיע. במימד הזה, הכל עשן סמיך שלא ניתן לראות דרכו. אפילו לא את עצמי. רק הברקים מולכים בעשן ומופיעים מתוכו, מרשתים את שדה הראייה השטוח, בהבזקים כחולים בהירים, מוקרנים מתוך מוחי. הבזק עוקב הבזק, וכולם בוקעים מצירוף מכשירים, מצירוף חשמלים ומאפקט מייקל ג'קסוני זול. באותו רגע בדיוק, כמו שציינתי, רועם לו רעש חזק, עם או בלי קשר לברקים. הרעש מגיח מכל עבר, מקיף אותי, את זרעי ואת כל אשר לי. מכריח אותי לחיפופים ומתיחות, זינוקים ימינה, שמאלה, תנועות מחול משוחררות מספיק כדי להתיש את הגוף, ועצורות דיין כדי לא לפלוש למרחב האישי של האחרים. הרעם עופף מבחוץ והברק מבזיק מבפנים. הם כמהים להיפגש, להתנגש, והגוף שלי חוצץ מפריד כוחות. אני קליפה שמונעת מפגש אוהבים, מפגש בין צורות חיים נסתרות המתנגשות בשני צידי אורגניזם שקטן מהן, מנסות לממש. אני כמו גוש בשר עיבל שרק נתקע להם בדרך, או שמה רק דרך הבשר שלי מסוגלים גלי האור להיקלט בגלי הקול. אני בעצם מונע האסון. אלה שני כוחות דו-קומפיננטים, אהבתם עזה כל כך שברגע התאחדותם יביאו את העולם לקיצו.
הם חייבים את התווך. אני נחוץ. תגידו תודה. אני לא מסכים עם דלילו. הטרור הוא מסיבה של תאונות מתוכננות המכוונות לסמלים. סמלים הם מגברים לכל דבר, יש בהם יכולת לאפוף, לחסות במטריית ענק, כיפת ברזל, רעמים ארורים המחכים להתאחד עם הברקים, לבקע את בשר הרוקדים ולהתפוצץ לכל עבר.